כבר טוב, כבר טוב. אז מה השאלה? לא, שאלה. שאלת אותי מה... אני אסביר לך, את לא יכולה, אני אסביר לך משהו. ארבעה אנשים שראו אותי. לא, לא, אני אגיד מה היא ציפתה לראות. ציפיתי לשמוע דברים אחרים, אני לא שומעת פה משהו. אם ציפית לשמוע דברים, תקשיבי. אני ממליץ לך לשמוע אנשים שאומרים דברים שלא ציפית לשמוע. כי אם ציפית לשמוע דברים אחרים, את כבר יודעת מה הכיוון החשיבה, זה לא מעניין. ככל שאני אומר לך דברים יותר מוזרים, זה יותר מעניין. כי אני יותר יכול לחדש לך. או לחדש לך שמה שאמרתי זה נכון, או שתביני טוב יותר למה זה לא נכון. אבל הקונטרסט הוא זה שמעורר אצלך דברים. נכון, רציתי קודם. אני אגיד לך איך קוראים לחוויה הזאת. יש חוויה אחת. צודק, 100% לא קיבלתי. קונטרסט זה אומר הפוך מכל מה שאת חושבת. כל מה שציפית הפוך. אז מה ציפית, אני אגיד לך הפוך. תסתכלי שנייה, עוד פעם, תסתכלי שנייה. הרבה אנשים, נגיד, שראו אותי, התאכזבו. התאכזבו, למה התאכזבו? קודם כל, האכזבה הראשונה שאני בן אדם. מאוד מאכזב. ממש לא, אני לא מדברת. לא, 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 תתפלי, כי בהתחלה נגיד שלא היה... לא, רגע, שנייה, נגיד שלא היה וידאוים באתר, לדוגמה, אז אנשים חשבו שזה אלוהים כנראה עשה אתר. אחר כך, פתאום, מה, זה בן אדם? לא, זה לא רציני, זה לא יכול להיות. היו כאלה שחשבו שאני בגיל 70. לא, לא, עכשיו. אבל שנייה. עכשיו, היו כאלה שכשפגשו אותי, אמרו, אנחנו ציפינו שכשנפגוש אותך, אנחנו נחווה איזה משהו כזה, ובלה בלה, בסדר? עכשיו, אז אני אומר, בשביל זה, לצורך זה, יש בית קברות. בבתי הקברות נמצאים האנשים המוארים באמת. אז תבואי אליו, הוא אפילו לא יענה לך. הוא כל כך מרוכז בעצמו, שהוא לא עונה לך, לא מדבר איתך. תרקי עליו, הוא לא עושה לך שום דבר. את רוצה לראות ישות מאוד מוערת, הנה הקיר הזה, מה שלא תעשי לו, תקבלי לנו השראה, איך שאת עומדת לב? אבל זה לא העניין. אנשים לדוגמה שרואים בעלי חיים, הם נרגעים, למה? כי הם כאילו חווים את השקט, את ה... אוקיי? אבל החוויה שלי, בסקאלה, יש לנו את כל החוויות, ויש חוויה אחת שנמצאת אחרי הקצה. זה כמו נגיד אם ניקח את כל מרחב המקום, בקצוות זה כאילו התחבר לנו, את כל ציר הזמן בקצוות התחבר לנו, למה זה התחבר לנו? לחוויית האין סוף, לחוויית השלמות. מה זה נקרא חוויית השלמות? חוויית אחדות ההפכים. מה זאת אומרת חוויית אחדות ההפכים? שיש לך שתי חוויות מנוגדות בו זמנית. ושזה נקרא חוויית האלוהים, ככה האלוהים חווה את המציאות, זה נקרא חוויית השלמות. למה זה נקרא חוויית השלמות? כי כל חוויה בעולם היא חסרה את שאר החוויות. אתה חווה עצב, אתה מאוד רוצה שמחה. אתה תחווה שמחה, יותר מדי, אתה תתרגל לזה, אתה תרצה עצב. ככה זה עובד. חוץ מחוויה אחת, שבה יש לך את שתיהם בו זמנית. ועכשיו השאלה נשאלת, זה איך להגיע לשתיהם בו זמנית, ואני מסביר. אם תתבונן על המציאות, בסופו של תהליך תבין שאתה גם נפרד וגם אחד. שזה גם ישנו וגם איננו. וזה עצמו. זה עצמו ישנה לך גם את החוויה. ההבנה, כשבן אדם נולד, מלמדים אותו, זה לא אתה, זה אתה. זה, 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 זה מדבר, זה לא מדבר. זה, יש לו תודעה, זה אין לו תודעה. עושים לו את כל ההפרדה, זה טוב, זה רע. אם תעשה ככה, תצליח, תעשה ככה, תפסיד. אתה יכול להדגים קצת את כמו שאומרים, להתאמן, במרכאות, להתאמן. במחשבות אין לנו דוגמאות, ועל ידי כך... של מה אתה רוצה? דוגמה למטה. שני מצבים הפוכים שמתקיימים בו זמנית. כי אתה כותב באתר, מי שרוצה להתחבר לתבונה האינסופית, ככה אני נוהג לקרוא, אתה קורא לזה אלוהים, לא חושב. אז הוא צריך ללמוד לעשות שני דברים. אחד מהם זה בו זמנית לחשוב... על דבר והיפוכו. ודבר והיפוכו. עכשיו, הדבר הבסיסי ביותר שאותו לא יכול לעשות האדם, זה לחשוב על דבר והיפוכו. נכון, אבל זה אלוהים יכול. אני אסביר לך מה את לא יכולה, כי דבר והיפוכו זה בלתי מוגדר. את יכולה לדמיין... את יכולה שתי חוויות. לא, אני אסביר לה למה אי אפשר. את יכולה נגיד לדמיין שיא השמחה ושיא העצב בו זמנית? את לא יכולה. כי זה דבר, כי ברגע שאת מדמיינת עצב... כן, אני אסביר לך איך. אז זה מה שאני שואל. זה מה שאני מסביר. כי כל החוויה של העולם שלנו זה חוויה של נפרדות. זה כיסא, זה ארון, זה פה, זה שם, הכל נפרד, לא יכול להיות גם וגם. זה או פה או שם, אי אפשר גם וגם.
והשאלת השאלות זה איך להגיע לחוויית האחדות, איך להגיע אליה, איך אני יכול לחוות גם וגם, איך לחשוב על דבר ביפוחו. ומה שאני טוען זה שיש את השכל האנושי הרגיל, אוקיי? את השכל האנושי הרגיל, שהוא חווה את הכל כנפרד, טוב ורע וכו' וכו'. אבל בשכל האנושי עצמו, אם אתה תיקח אותו לקצה שלו, כאילו אל תתפשר בלעצור כי אני רוצה שיהיה לי נוח, אוקיי? תחקור אותו עד הקצה האחרון, מה שיקרה לך שם, רבי נחמן כותב, נפתחו השמיים והיראה מראות אלוהים. ראיתי את אלוהים. מה זה נקרא ראיתי את אלוהים? רבי נחמן כותב, שנתגלו לו כל השכליות, שהוא הבין שכל חדש, שהוא גילה משהו, שהוא הבין, קלט את הקטע. מה זאת אומרת שהוא קלט? שהוא מבין שזה אחד. מה הכוונה שמי אחד? שהוא רואה בשכל, הוא רואה בשכל, שהדבר הזה שהוא שניים הוא בכלל אחד. וכאשר אתה רואה את אלוהים, כאשר אתה רואה במו עיניך, את מה זה אלוהים? אלוהים זה ההוויה של המציאות. כאשר אתה במו עיניך רואה ששני הדברים האלה הם בכלל דבר אחד, זה משנה לך את כל תפיסת המציאות שלך. כי מעכשיו הימין... אתה נזכה. כל ההטבעה של השכחה שהטביעו בך, מתהפכת לזיכרון. נכון, אתה מתחבר למי שאתה... אתה מצטט. בבקשה. לא, מעניין אותי. משיחות עם אלוהים. כן, אוקיי. מה הכוונה נזכר? הכוונה היא שבברירת מחדל בתוך האדם יש זיכרון שהוא... למה בן אדם אף פעם לא מאושר? כי הוא לא אמור להיות מאושר כבן אדם. האדם לא אמור להיות מאושר רק כבן אדם. מה זאת אומרת? זה כמו מלך שהכניסו אותו לכלא וסיממו אותו, בסדר? וסיממו אותו וזה, השינו, עשו לו שאיפת מוח, אתה עבד. אבל בתוך תוכו בתת מודע בפנים יש משהו באינסטינקט שלו שלא מסתדר, לא אומר רגע, אבל אני לא רגיל לזה, אני מלך בכלל. זה מה שכל אחד חווה בעולם. מצד האמת אתה אלוהים, אבל השתגעת ונדמה לך שאתה תרנגול הודו. מה שרבי נחמן מספר, הבן מלך שחשב שהוא תרנגול הודו, או המלך שהשתגע, או בן אדם שחולם חלום, ואז הוא פתאום חולם חלום זוועתי. ושזה נקרא הוא כאילו שכח מי הוא. שכחת מי אתה, מה? אתה לא זוכר שאתה מחליט מה קורה? אתה לא זוכר שאתה זה אלוהים? מה שכחת? והסיבה שהאדם אף פעם לא מאושר, זה כי צרוב בתוכו, כאילו צרוב בתוך המערכת ההפעלה שלו, את התשוקה לחזור להיות אלוהים, לשלוט בהכל, להתרחב. אי שביעות רצון אלוהים. גם ההטבעה הזאת נמצאת באדם. אי שביעות רצון תמידית. נכון, אני מסביר לך למה. כי היא מבטאת את הכמיהה שלך להתאחד עם השורש. וכאשר אתה מתבונן, אז אתה בעצם מבין את המציאות, ואז בעצם אתה נזכר. למה אתה נזכר? כי אם אתה מבין את סך כל המידע, אז כבר לא שייך לשכוח אותו. כל הסיפור לשנות את החוויה, אנחנו מדברים על שינוי החוויה. בן אדם שואל, אני מאוד רוצה זוגיות לדוגמה, אוקיי? איך אני יכול להגיע למצב שלמרות שאני מאוד רוצה זוגיות, אף על פי כן יהיה לי טוב גם בלי זוגיות? איך אפשר שתי חוויות בו זמנית? תשובה, אם אתה תחווה את אלוהים, שאתה בעצם זה הראשון שרוצה את הכל, מהווה את הכל, שהכל אחד וכו' וכו', ותבין שבו זמנית זה גם אחד וגם שתיים, גם הנפרדות, אז אתה גם תרצה את הטוב ואת הרע בעולם הזה, וגם בזמנית אתה תבין שזה אחד. כמו שאלוהים, זה נקרא, ככה אלוהים חווה את המציאות. הוא גם משנה את הדברים, וזה גם אחד אצלו. זה כל הרעיון כולו. ההבנה שזה אחד, למרות שזה נגד השכל, מה ההגדרה של לוגיקה? לוגיקה, לוגיקה, חוקי הלוגיקה. אני עכשיו עשיתי באתר הרבה הרצאות שמוכיחות שאין אלוהים. מוכיחות שאין אלוהים. איך אני מוכיח שאין אלוהים? מאוד פשוט. לקחתי את כל מה שהסברתי עכשיו, והסברתי למה זה לא לוגי. אז לקחתי כאילו את כל מה שהסברתי עכשיו יש ואין, בעצם הסברתי שתפיסת האלוהים פירושה שמאין נהיה יש, והסברתי למה זה לא הגיוני, אז הוכחתי שאין אלוהים. אבל זה לא נכון, הוכחתי שבלוגיקה אין אלוהים. אבל מצד האמת, יש אלוהים. והלוגיקה צריך להסתדר איתה. הרעיון הוא שהלוגיקה שלנו... מה זה לוגיקה? על מה בנויים חוקי הלוגיקה? על חוסר היכולת לחבר דבר והיפוכו. זה כל הרעיון כולו. דוגמה, נגיד, זה נמצא שם. האם הוא גם כאן? לא, למה? אתה לא יכול, הוא כאן או שם, כי ההגדרה של כאן זה ככה, ההגדרה של שם זה דבר והיפוכו. כי עצם זה שאמרת שהוא שם, אז הוא לא כאן, דבר והיפוכו. וכל מה שאני מסביר, זה שאם אתה תהיה מספיק אמיתי עם עצמך, אז אתה בעצם...
תגיע להבנה שזה אחד. עכשיו אני אסביר לכם משהו על סיפור רבי נחמן. שהלוגיקה היא גם לוגית וגם לא לוגית. שהלוגיקה טובה ככלי שימושי לעולם הזה של הנפרדות, אבל אף על פי כן היא לא תכלית הכל. יש בשכל שלך, אתה לא חווה שזה אחד, זה לא מושא לו אחד. ואם אתה תבין את זה, אז אתה גם, תתייחס לשכל שלך באינדיקציה הזה. עכשיו אני אסביר לכם על סיפור רבי נחמן. שאלו אותי, נכון? מעניין? למה רבי נחמן? כן. למה רבי נחמן, אוקיי? אני קראתי הרבה ספרים וכו' וכו' וכו'. ואז אתה מגיע לעניין האלוהים. ואז יש את שאלת המפתח בקבלה היהודית, שנקראת שאלת הצמצום. מה זה שאלת הצמצום? כן? האריזל. אה? לא מכיר? בבקשה. לא, שאלת הצמצום. הארי, ספר שמונה שערים, רבי חיים ויטל, בהתחלה, כל חוכמת הקבלה כולה, כל חוכמת הקבלה, מתחילה בדבר הבסיסי שלפני הבריאה, הכל היה אינסוף, וכאשר עלה ברצונו לברוא את הבריאה, צמצם את אורו לצדדים, ועשה חלל פנוי, ועשה בפנים עולם, ספרות וכו' וכו'. בסדר? ככה מתחיל כל תורת הקבלה. שהיה אינסוף, רק אינסוף, הכל אחדות, אינסוף, אין גבול, ואז פתאום היה צמצום, ואיכשהו צמצם, עשה עולם וחלל פנוי וכו' וכו'. וכמובן שהדבר הזה לא ברור. איך אינסוף יכול לצמצם את עצמו? אם מהותו היא אינסופית, ללא אפשרות גבולות, אז איך נהיה גבול? אין אפשרות. וכמובן שכולם כתבו על זה ספרים, איך יכול לצמצום, וכולם מתרצים תירוצים, ולמדתי את התירוצים, וכמובן שלא הבנתי אותם, ולא הבנתי אם אני טיפש, או הספר טיפש, וכו' וכו' וכו'. עד שבא רבי נחמן, בתורה המפורסמת, בליקוטי מוהר"ן, בחלק א' בתורה ס"ד, ואמר לי, תקשיב, אתה לא טיפש, הסביר לי את השאלה שלי, כאילו הסביר את השכל של השאלה, ואמר, אין לזה תשובה, שלא יעבדו עליך, מי שאמר שיש תשובה לא הבין את השאלה, או שהוא מתא אותך, שהוא לא הבין את עצמו, שלא יעבדו עליך, אין לזה תשובה. הם קוראים בעצמותו. לא משנה איך שלא נסובב את זה, יש פה פרדוקס, יש פה פרדוקס, בסיפור של אלוהים יש פרדוקס. כל הקונספט של אלוהים זה בעצם שיש ישות שהיא מחוץ לזמן ולמקום, שהיא אחראית על הזמן והמקום. זה הקונספט של אלוהים. שזה דבר? שאלה קטנה. כן. האם יכול להיות שיש ויכול להיות שאין, אבל יכול להיות שאנחנו עם הכלים שיש לנו, פשוט לא יכולים להבין את זה? יכולים. הנה, אני מסביר לך שאתה יכול. אני מסביר לך שאתה יכול, זה החידוש. שנייה, הנושא פשוט, שאתה מתבונן לנושא האלוהים, הרי כל הקונספט של אלוהים, יש בעיקרון שתי שיטות. יש את השיטה של העולם מחודש, מול השיטה שאומרת העולם קדמון. מה זאת אומרת? יש את הקונספט שאומר שאלוהים ברא את עולם יש מאין, ויש את הקונספט שאומר שהכל קיים כל הזמן, עזוב אותי מאלוהים, זה תמיד קיים, זה תמיד היה קיים, שהרב שואל מי ברא את העולם, תשובה, אף אחד לא ברא אותו, זה תמיד היה קיים. אוקיי, מאוד פשוט. מי ברא אותו? לא ברא אותו. תמיד היה קיים. קודם כל תוכיח לי שהוא לא תמיד היה קיים, ואחר כך תשאל אותי מי ברא אותו. הוא תמיד היה קיים, ואל תפריע לו ואל תערבב לנו את אלוהים בסיפור, אוקיי? עכשיו, אלוהים הוא כאילו נכנס, ברא את עולם יש מאין. אבל זה לא הגיוני. מה זאת אומרת ברא את עולם יש מאין? הרי בלי זמן ובלי מקום זה כלום. איך מכלום נהיה משהו? כי אם אתה אומר שמכלום נהיה משהו, אז הוא לא באמת כלום, כי היה בתוכו פוטנציאל של המשהו, ולא יכול להיות שכלום יעשה משהו. בקיצור, רבי נחמן אומר, תקשיב, זה פרדוקס, אין לזה תשובה. משה רבנו לא הייתה לזה תשובה, אין לזה תשובה, אי אפשר למצוא תשובה וכו' וכו'. ואז הוא מוסיף ואומר, אבל צריך להאמין נגד השכל שזה ככה. הוא אומר, למרות שזה לא יכול להיות, אבל תדע לך שצריך להאמין שזה ככה. עכשיו, אני כמובן, מה אני מביאים? למה צריך להאמין שזה ככה? קודם כל, ואז זה היה הדבר שרבי נחמן קנה אותי. היו הרבה דברים שהוא קנה אותי. אחד הדברים שהוא הכי קנה אותי זה השחצנות שלו. רבי נחמן היה שחצן, זה משהו שאני מאמץ אותו קצת. אולי מספיק, אולי לא מספיק מדי. השחצנות שהוא אתגר. הוא אמר, אני הכי חכם. הכי זה, הכי זה, הכי זה. לא משנה, על העיקרון. רבי נחמן אתגר, הוא לא פחד. הוא אמר, אני אתגר אותך. או שאני ממש צודק ואני הכי חכם, או שאני ממש טיפש. אבל אין ביניים. הוא כאילו אמר, בוא נלך עד הסוף, בוא נקצין את הכל. זה כמו שיש בטעמים, יש כמה טעמים, ויש דבר שנקרא התבלין החמישי או משהו כזה, יש דבר שנקרא מונסודיום גלוטמט, מכירים? מה זה הדבר הזה? כן, מה זה עושה הדבר הזה? מה הוא עושה? מקצין את הטעמים. בדיוק, הוא לוקח את אותם טעמים, רק עושה לך אותם יותר חזק. זה לא עוד טעם. אותו טעמים רק יותר חזק. אז רבי נחמן כאילו היה בקטע של אין, אבל זה אותו דבר רק יותר חזק. אז רבי נחמן היה תמיד בקטע של הקצנה, הוא כל דבר לקח אותו עד הסוף. עד הסוף, עד סוף האמת, תבטל את כל הבריאה,
עד סוף השכל, כל דבר הוא לקח אותו לקצה. גם ברמת החוויה, הוא אמר, אני כל הזמן חווה התחדשות, מה שאין לאף אחד בעולם, כי כולם כאילו חיים, הוא אמר, אני כל רגע חי חיים חדשים. ותמיד סיפר על החוויות ועל כמה זה טוב. עכשיו, אז זה אתגר אותי, אבל במה הוא קנה אותי? בזה שהוא לא שיקר. כולם שיקרו, ניסו לתרץ תירוצים.